אחר הצהריים טובים, ערב טוב. מאוד שמח לראות אותך, תומר, מה שלומך? תענוג, איזה כיף, סוף סוף אנחנו עושים זאת. אמת, לקח קצת זמן, דחיות, והנה אנחנו פה. שמי אלי לוי, ואני שמח לארח פה את תומר קורון כחלק משרשרת גברים בערוץ הפודקאסטים הקהילתי של סיפור 555. אני מכיר את תומר מאז 2018 במסגרת מפגשים, פסטיבלים, מעגלי עומק, סדנאות של שיבה ועמותת דרך גבר. ואנחנו היום נרצה לשמוע מתומר שהוא בעצמו מאמן חיזור, מטפל זוגי ומנחה קבוצות על נושא מאוד נישתי של גברים במעברים, משבר גילאי 40 ו-50. אז שמתי את הכל פה, אני אשמח לתת לך את הבמה ונעשה את זה מאוד אינטראקטיבי, תומר. יאללה, בכיף. אז נעים מאוד, שלום לכולם. כן, ניגש נראה לי ישר לעניין, שכזה איזשהו נושא שמאוד קרוב לליבי, בעצם אני ככה בן 46, גרוש ללא מתוך בחירה, ואני ככה, כן, מאז שעברתי את גיל 40, אני באיזושהי חוויה כזה שהדבר הזה שקוראים לו משבר גיל 40 ומשבר גיל 50, אז אני מנסה למקם את עצמי בתוך הטווח הזה, ובאמת אני באיזושהי חוויה שזאת באמת חוויה חדשה, מרתקת עבורי כבן אדם, כגבר, על הפלנטה, קצת כמו שאני זוכר שהייתי נער מתבגר, אז יש את כל החוויה של גיל ההתבגרות שהיא חדשה וראשונה, נכון? הורמונים, שיער בגוף, כל משתנה, כל מיני תופעות, ואז כזה יש איזה שלב של עיבוד, וחלקים גם נעימים וגם מאתגרים של החוויה הזאת, אז אני כזה, כן, אז אני אשמח לשתף, לשמוע גם ממך, כיותר, טיפה יותר ותיק ממני על הכביש פה על הכדור, ולשמוע גם איך אתה עברת את זה, אם תרצה לשתף, כן, ונראה לי שזה משהו שיכול לגעת בהמון גברים ככה שמתמודדים עם חוויות דומות ותופעות ושאלות, אתה יודע, באמת שאלות שקשורות לתעסוקה, עשייה, הגשמת חלומות, אוקיי. עוגנים פיננסיים, ביטחון קיומי, אדמה, בית. אני גם חוזר עכשיו ככה קצת מתקמבק לישראל אחרי 6 פלוס שנים בתאילנד. ממש 6 שנים בתאילנד, אוקיי, כן. כן, ואני עוד לפני הקורונה טסתי לתאילנד ונשארתי, ועכשיו אני כזה, כן, כמעט לא הייתי בארץ ואני בעצם עכשיו במין המון בשאלות כאלה של איך אני ממשיך את הקריירה שלי, מנהל אותה, על איזה אדמה, האם אני חי ישראל תאילנד על הקו, או שאני מתמקם במקום אחד. בקיצור, יש לי שם המון שאלות, ואני רואה שזה קשור באמת, תמיד זה חוזר לכמה זמן נשאר לי לחיות. מה התקציב? זה מעין ספירה מאחור, כאילו מאחור, מהסוף אחורה, זה מה שאתה אומר בעצם. כן, אני פתאום נהיה מודע לזה. תכנון. כן, אוקיי. כן, בדיוק, אני נהיה מודע לזה, ואז אני אומר, רגע, אז כמה זמן עוד יש לי, מה זה הפנסיה? הפנסיה זה עוד 20 שנה, כי אני מרגיש שעכשיו הייתי 6 שנים בפנסיה בגדול, בתאילנד, על ארסל. עבדתי, כן, אבל יחסית לקצב של מה שהייתי רגיל בו בישראל, אולי ניכנס לזה, אם תרצה, תשאל אותי ונרחיב על זה. בהחלט, כן. אבל הייתי כזה כן, באיזשהו יחסית ליידבק, ואז פתאום אני בישראל ואני אומר, רגע, אז האם אני נכנס לאיזה מסע כזה, חוזר לאקדמיה אולי, לעשות דוקטורט, וכמה זמן יש לי? 10, 20, 30 שנה, איך אני רוצה לפרוס בעצם אם את אני יכול רגע לקפוץ ולחדד כן. שאלה כזו בדקה הקרובה, אז בעצם זה איזשהו תכנון חזון בשבילך ל-20-30 שנה האחרונות, ובתור מנחה קבוצות ומטפל זוגי בעצם אתה מביא גם את המשבר האישי שלך, או הסיפור האישי שלך, או הקשיים האישיים שלך, ואתה רוצה להביא אותם לאחרים. האם אני צודק במה שאני אומר? בדיוק, אני בעצם, כן, אני רוצה לחלוק את השאלות, שממש כזה כאילו אני עכשיו בטיפול בקליניקה, כן, ועם המטפל שלי שאני חולק איתו
כל מיני, ובאמת להראות את את הצמתים, יותר נכון, שאני נמצא בהם, ובאמת את המחשבות הקיומיות האלה שקשורות לזמן, לתוכנית חזון, שהיא ממש כזה ברמה הכי מקרו שיש, לא רק מה אני רוצה לעצמי ליום הולדת לשנה הקרובה, אלא ממש כזה, אתה יודע, הדברים הכי גדולים, כן. אתה יודע, אני חייב להגיד לך, זה מאוד מעניין, כי אני נמצא בחלק ממעגל גברים אורגני שלנו מזה 4 שנים, וממש ביום שלישי האחרון נגענו בנושא של נקרא חזון, קראנו לזה דשבורד או לא משנה, אבל באמת חזון, כל אחד בפני אותו, ויש לנו חבר'ה בין שנות ה-40, 50 ו-60 וגם רחמנא ליצלן 69, לא אני, ובאמת אוקיי, מה קורה איתי בעשור הקרוב, ולא רק מבחינה כלכלית, ברמה האישית, ברמה הזוגית, ברמה החברתית, ברמת השבט וקהילה, ויצאנו עם בעיקר רצון להגיד כל אחד יישב ויעשה חזון עם עצמו, כי צריך לתכנן. עכשיו יש אצלנו חבר'ה יותר מתודולוגיים, פחות מתודולוגיים. אז זה הבאתי רק אותי ברמה האישית, אבל לפני שנדבר טיפה על העתיד, אולי תוכל לתת לנו קצת יותר רקע על עצמך בעולם שלך בעשור, 2 האחרונים, תומר? כן, אז אני ככה אתמצת 2 עשורים האחרונים, אני רוב הזמן עצמאי, מאז גיל 27, אז עוד רגע 20 שנה. כן, ואני בעצם מתפרנס מככה כל הזמן, כן, להביא לעצמי עבודה. אז אני גם המשווק, גם המנהל, גם כמו כל עצמאי. וכן, ואני רוב הזמן באמת הרציתי, הנחיתי קבוצות, הנחיתי מעגלים, ריטריטים, בארץ, בחול, כן, בתאילנד בעיקר. וטיפלתי המון, וגם בזום, גם בשטח, אני עושה אימוני שטח בחיזור, גם גברים, גם נשים, מלמד אותם איך, כן, לפנות בצורה מושכת ואפקטיבית, אותנטית לבני המין השני. אז כאילו יש לי כזה מין, ואני גם מאוד מאוד רב תחומי. וזה משהו שאני לאחרונה מגלה כמה הוא בעוכריי, לצערי, כמה הוא אפילו שאני מאוד אפשרתי לעצמי להיות האדם הרב תחומי הזה, והיו לזה מחירים על הקריירה שלי, נגיד פתאום בתאילנד נהייתי מורה לשחמט, ולימדתי פתאום בבית ספר, היה לי חוג שחמט פרטי, ובבית ספר בינלאומי, ולפני עשור, בגיל 35 פתאום נהייתי דייל אוויר לשנה. כזה פשוט חלום ותשוקה שהיו לי לא ממומשים. ולמה אתה מרגיש שחוסר המיקוד הזה הוא אתגר או בעיה מבחינתך? כי מה אני שם לב? אני שם לב, אחרי שאני, אתה יודע, שאני מצד אחד כל כך ותיק, כאמור 20 שנה מקצועית, יחד עם זאת אני שם לב שאני עכשיו במין חוויה כזה של אני בעצמי כבר קצת הלכתי לאיבוד ואני לא מבין מי אני מבחינה מקצועית, כי אני כבר כל כך הרבה דברים. זאת אומרת, בהתחלה זה היה נורא פשוט. התחלתי מאמן חיזור לגברים, 5 שנים ראשונות, גיל 27 עד 32. אז היה לי כזה בית ספר לחיזור, הקהל יעד הוא רק גברים, מלמדים חיזור ודייטינג וקצת זוגיות כזה, כן, נישתי. ואז התחלתי ללמד גם נשים. עכשיו זה עולם ומלואו, זה עסק שלם ללמד עכשיו קהל יעד אחר לגמרי, נשים. ואז נהייתי ב-2016 גם מטפל זוגי, זאת אומרת, ואז אני כזה היום יש לי המון קהלים, שזה כל דבר כזה הוא עסק בפני עצמו, והמון מתוך זה המון תכנים מקצועיים, ניוזלטרים, סדנאות, וזה רק על קצה המזלג ממש. אז אני מוצא את עצמי באמת כאילו כמו, מצד אחד זה מרגיש לי טבעי, כמו מישהו שהוא, לא יודע, פרופסור באוניברסיטה, ואז הוא מתמקצע אולי בעוד נישה, בעוד נישה, בעוד נישה, שזה הכל כביכול תחת מטריה אחת, אבל מצד שני אני כזה שואל, אני אומר לעצמי, אבל נגיד יש את המנחים האלה שיש להם את אותו ריטריט, אותה סדנה, והם עולה לי גילי שלג שלנו, אח מפסטיבל שיבה, נכון? אז יש לו איזה מעגל גברים שהוא מריץ אותו כבר, לא יודע, עשור נגיד, ופחות או יותר, לא יודע, אולי הוא משנה את כמה מפגשים, זה 10 או 12, אבל בגדול זה איזשהו פורמט כזה כל שנה, נפתח איזה סייקל, זאת אומרת, וזה הדבר כפול עשור. ואני, נגיד, עכשיו תשאל אותי, האם יש לי מעגל גברים פתוח, קבוע, שאני מנחה? לא. ב-2014 היה לי 1.5 שנה.
ואז היה לי הפסקה, ואז עוד פעם, ואז בלי, ואז עם. קיצור, אז אני כזה מין, אז אין לי יציבות, אין עקביות, ויש איזה מחירים של כל הזמן להתחדש, כן. אני חייב רגע לקטור קצת, אני מבין מה אתה אומר, ומה שאתה אומר שחסר לך זה מיקוד, מחד. מאידך, במידה, לא במידה, כאשר תבחר, לדעתי, את התחום שבו אתה רוצה יותר להתמקצע, או להתמקד, לאו דווקא להתמקצע, אתה מביא הרבה מאוד ניסיון. אתה מביא ניסיון של עבודה עם גברים, של עבודה עם נשים, זוגיות, חיזור, והראיית מקרו הזו, או הפרספקטיבה הרחבה הזו יכולה מאוד להועיל. נראה לי שהקושי הוא בעיקר שלך, שאתה אומר, אוקיי, מה אני עכשיו יכול לתרום, ואיפה אני מתמקד, אמת? נכון, אחד הדברים שהכי קשים לי בעצם עכשיו, שגם רלוונטיים למה שהתחלנו את השיחה עליו, לגבי הגיל, ובעצם החוויה הזאת של וואו, נשאר פחות זמן, כן, על הכביש פה, מאשר פעם, זה הקושי בעצם לקבל את ההחלטה על מה לאמר, או במה להתמקד, להתמקצע, כי זה כולל ויתור על כל השאר, וזה משהו שפעם, זאת אומרת, פעם היה לי את החוויה הזאת של, אוקיי, יש מלא זמן, אז אני לא מוותר על שום דבר, אני פשוט, עכשיו אני עושה את זה, עכשיו אני עושה את זה, מין כזה, הכל במקביל גם וגם, ועכשיו אני אומר, רגע, במה אני בוחר ללמוד, נגיד עכשיו, אני יכול ללמוד טיפול זוגי, עוד איזשהו מודול ההתמקצעות, מושכת אותי פסיכודרמה, ובדיוק אני בפסיכודרמה תואר שני, ויש גם אופציה לתואר שני בעבודה סוציאלית עם התמחות ותזה ואז דוקטורט, אבל אני בכלל הרבה יותר אוהב סוציולוגיה ואנתרופולוגיה, ואני אומר לעצמי, זה כל בחירה כזאת עכשיו, זה עכשיו ל3-5 שנים לפחות, כן. וגם אחר כך מקצועית, זה יאפשר לי להשתלב במקומות X ופחות במקומות Y, מבחינה תעסוקתית נגיד, או כן, כי אני רוצה לשלב עכשיו להיות גם שכיר וגם עצמאי, אם אני נשאר בישראל. אז אתה יודע, בהיבט הזה אני חייב, קודם כל אתה באמת רב תחומי, ואני מאוד מתרשם, ויש אלמנטים שלא ידעתי עליך, ועכשיו אני יודע, אבל אני רוצה לשאול אותך, איפה התשוקה שלך, תומר? אם אתה מסתכל על ה-15 שנה האחרונות, איפה באמת הכי נהנית, ואיפה אתה חושב שאת זה תוכל לפתח כדי, אתה יודע, ברגע שאנחנו נהנים מהעבודה ומה שאנחנו עושים, ואני אשמח להרחיב עוד שנייה על מה שאני עושה בחצי דקה, כשאנחנו נהנים, אנחנו לא עובדים, אנחנו פשוט נהנים, אנחנו בעשייה, אנחנו בזרימה. איפה התשוקה שלך במגוון תחומים האלה? אז יש לי, תראה, עיקר התשוקה שלי הוא באמת בללמד, להיות על במה, אוקיי. ופשוט מול אנשים, גם בקבוצה, גם באחד על אחד, זאת אומרת, כמה שיותר להיות בשירות עבור בני אנוש, וספציפית, ולגעת איתם בכל מה שקשור לתקשורת ויחסים. זה בראש ובראשונה. כי זה באמת הדבר שהכי, הפצע האישי שלי, כן, מהילדות, מההורים שלי וכדומה, ובעצם זה הדבר שהכי הייתי, ככה הכי נוגע לי, התמה הזאת של איך בני אדם מתקשרים אחד עם השני, בכלל ביחסים. מי שלומד אצלי, כן, מי שלומד אצלי גם יודע שזה משפיע על שאר תחומי חייו, זאת אומרת, הרבה פעמים באים ללמוד חיזור, באים ללמוד זוגיות, ואז אומרים, בוא'נה, היחסים שלי עם ההורים, עם הילדים השתפרו, עם הקולגות בעבודה, והם קצת מופתעים, ואני לא מופתע, כי אני אומר, כי ברור, אנחנו לומדים מהות שקשורה לתקשורת ויחסים. לתקשור, לאינטראקטיביות, כן. אז אנחנו מתמקצעים בנישה של חיזור זוגיות, אבל זה, זאת אומרת, המהות היא הרבה פעמים זהה, להציב גבול, לבטא צורך, רגש. זאת אומרת, זה דברים שהם נוגעים לכל פורמט של יחסים באשר הוא. אז התשוקה העיקרית שנמצאת שם. אבל יש לי גם תשוקה, נגיד, לכתוב. אני כותב יחסית, כן, מהפידבקים שאני מקבל, אני כותב די טוב, בין אם זה ניוזלטר, עם פוסטים בפייסבוק, ואני בדיוק עכשיו סיימתי את הכרך הראשון מתוך 3 באוטוביוגרפיה שלי, שתבין, כאילו חילקתי את מסע חיי עד כה ל3 כרכים, והראשון כבר כמעט גמור, אבל אני מוצא את עצמי מתקשה להתמיד, כי זה משהו, זה כל כך תובעני וכל כך עצום, שרק בשביל זה אני חייב גדול. יש גם בטח הרבה משאבים נפשיים לקחת את הדברים ולהקיא אותם לתוך הכתוב, זה... בדיוק, אז אתה מבין, אז אני גם, יש באיזה חלק כזה שמפנטז, תעזבו אותי בשקט ותנו לי עכשיו רק 3 שנים לשבת להיות איזה סטיבן קינג כזה, לכתוב מהבוקר עד הערב כדי לסיים את 3 הכרכים של האוטוביוגרפיה, אבל יש לי את הפרנסה,
ויש, זאת אומרת, את השוטף, כעצמאי, ואז כזה אז מה אני עושה עם התשוקה הזאת? אז אני שם אותה בצד, ואז אני חוזר אליה, ואז אני שם אותה בצד. בקיצור, אז זה איזשהו מנגנון כזה קבוע שאני באמת לא מצליח להגיע לשם לאיזשהו שקט והתיישבות כזאת שהיא, כן, כזה, ואני קורא כל מיני, אתה יודע, את כל הטיפים האלה, ואת כל האפשרויות, את כל כן. הצורות של איך אפשר לעשות את זה, ואני מנסה, וכן, לפעמים זה עובד, נגיד, יש קטעים שאני באיזה פרץ כזה ומקדם את זה משמעותית, אבל עכשיו נגיד חודשיים כבר לא כתבתי משהו באוטוביוגרפיה. בגלל שדברים אחרים היא עושה? אולי זה באמת מתחבר או יורד בסופו של דבר לעניין של תיעדוף וניהול זמן. כל החיים שלנו, א' ככה הם נהיים מעניינים, אנחנו גם וגם וגם, נכון? ולפעמים, אתה יודע, בעולמי הקטן, כשהייתי שכיר, הייתי בעיניי יותר מדי שכיר, יותר מדי שם. והיום כשאני עושה דברים אחרים, אז אני מנסה באמת לתעדף ולהגיד, אוקיי, זה יהיה 30% מהזמן, זה יהיה 20% מהזמן. שאלה אם אתה באמת מצליח לתעדף נכון את הפעילויות שלך, בהתאם לתשוקה. לפעמים כן ולפעמים לא. זה באמת איזשהו, אני הייתי אומר שזה כמו איזשהו אתגר מתמשך שאני מתמודד איתו. כלומר, כן, יש רגעים שמן הסתם אני מרוצה ומצליח יותר, ויש רגעים שהחיים, אתה יודע, פשוט לוקחים. ואחד הדברים אבל שמעכבים, או מה זה מעכבים? מחבלים, מאתגרים את השאלה המצוינת הזאת ששאלת לגבי ניהול זמן תיעדוף. ותיעדוף, זה רמת האנרגיה שלי הקיומית כגבר שהוא כבר בן 46 שגם התחיל לסבול מבעיות שינה אחרי גיל 40, ואני מוצא שרמות האנרגיה שפתאום ירדו, רמות האנרגיה, ופתאום מן הסתם משפיעות גם על רמת המוטיבציה, כבר יש איזו עייפות החומר כזאת, ואני שומע את זה גם מאחיי הגברים שמתמודדים עם דברים דומים, ואז בעצם זה כזה כמו איזו חוויה מאוד כזאת של חוסר אונים ותסכול, שעדיין נותרו לי שאיפות קריירה גדולות, כן, כמו דוקטורט, וכמו להשיק אוטוביוגרפיה. ופתאום אני מוצא את עצמי עם רמת אנרגיה הרבה יותר נמוכה, ואז התרגול שלי הופך להיות תרגול רוחני, בפשוט לקבל את זה בשלווה, שהקצב הוא יותר איטי, שאני מספיק פחות, וזה נורא נורא קשה, נורא קשה. אז יש רגעי חסד שאני באיזה letting go כזה, ובאמת אני פשוט מין משהו כזה שהוא קצת כמו להשלים עם המוות, אז זה כמו להשלים עם המיני מוות בעודי בחיים, שזה נגיד... מה אתה אומר, אם יש לי ימים עם אנרגיה יותר נמוכה, או שזה לא עובד, זה פשוט לא עובד, ואתה מקבל, אתה נותן לזה מקום, כדי שתוכל להמשיך אחרי זה הלאה. אני מאוד מתחבר למה שאתה אומר. אני רוצה רגע לחזור, בגלל שהטייטל מתחילה היה משבר גיל ה-40-50 לגברים. האם תוכל לשתף איתנו בסשנים שהיו לך בשנים האחרונות באמת לגברים בשנות, או בעיקר סוף שנות ה-40, איזה אתגרים בעיקר גברים בגיל הזה מעלים? זאת אומרת, עד עכשיו הכנסנו אותך, אבל אני רוצה לשמוע סיפורים מבחוץ. כן, אז באמת אני שומע באמת על אתגרים בעיקר שקשורים לזוגיות, אבהות, בגלל הנישה המקצועית שאני נמצא בה, אז יש שם באמת את החוויה הזאת שהגירושים, או אני עדיין לא אבא ורוצה להיות אבא, או התגרשתי ויש לי ילדים ואני רוצה פרק ב', ובעצם באמת המחשבה הזאת של איך אני בונה את חיי החדשים עכשיו או רווק בין 40 פלוס, או גרוש, אז באמת זה איזושהי מגה שאלה שאני רואה שמאוד מאוד בראש מעיינותיו של הגבר הבוגר יותר, המבוגר, ויש שם המון גם אפשרויות היום, זאת אומרת, יש המון, פעם היה כזה יותר פשוט נקרא לזה, לא היו מודלים מרובים כמו היום, והיום יש באמת את הרגע, אני אגור איתה, אני לא אגור איתה בפרק ב', אולי אני לא, כן, כזה ליאור שליין, מרב מיכאלי, סטייל, ובעצם, אז אני רואה שבאמת זה משהו שהוא מאוד מאוד מעסיק גברים, גם כמובן הנושא הכלכלי, שגם מעסיק אותי, שכזה פתאום אני רוצה יותר לחסוך, יותר לשים בצד מאשר פעם שחייתי הרבה יותר את הרגע, ופחות חסכתי, ועכשיו אני כזה, לא, אני חייב. זאת אומרת, הפנסיה היא כבר לא משהו שהוא, אלא זה כבר מרגיש
הרבה יותר קרוב עם איך שהזמן טס, אז כן, אז זה מעלה ממש כזה... מה לגבי, לא, זו תשובה מצוינת, ואני מסתכל על כל כך הרבה גברים שאני מכיר מהעולם הקטן שלי, או לא הקטן בשיבה, ואני ממש מתחבר למה שאתה אומר. מה לגבי נושא של זוגיות וספציפית סביב השלוש שנים המאוד קשות שלנו פה בארץ? האם נגעת בנסות לשקם או לשפר או לחזק זוגיות בעקבות המלחמה? האם זה, אתה יודע, מאות ימי מילואים, אם זה פוסט-טראומה? כן, אז זה משהו שבדיוק סיימתי לא מזמן לעבוד עם איזשהו זוג. אה, הם כבר בחו"ל, אבל הם היו בישראל ואחרי השביעי, והוא היה הרבה זמן במילואים, כן, ויצא לי לעבוד עם עוד, באמת, גם גברים פרטנית וגם עם זוגות שעברו את המשבר הזה, וקודם כל אני שם לב שזה דורש באמת המון זמן וסבלנות משני הצדדים, כי זה באמת תהליך ממושך, הייתי אומר טיפה ארוך מהרגיל, בהינתן באמת עוצמת הטראומה. שהיא מאוד לא פשוטה לעיכול, ובאמת את מה שזה מצריך כמו ראורגניזציה מחודשת, התארגנות מחודשת של איך אני ממשיך את חיי, בין אם בישראל, בין אם בחו"ל, ובאמת, וגם אני מאוד בתוך התנועה הזאת בעצמי, כמישהו שהיה בתאילנד, ועכשיו אני כזה בשאלה של איפה? מעלה כאילו, איפה אני? איך אני בוחר בעצם, כי המדינה כל כך השתנתה, אז פתאום בעצם הדבר הזה, אני שם לב שהוא הוסיף המון, זאת אומרת, יש לו המון משקל, בשונה אולי נגיד מגבר סקנדינבי שחי בסקנדינביה ויחסית, הוא חווה המון יציבות פוליטית, גיאוגרפית, כלכלית במדינה שלו, ואז בעצם העניינים שמעסיקים אותו זה העניינים האישיים שלו, כן, הזוגיות, הפרנסה, אבל אצלנו בעצם הנסיבות החיצוניות האלה של הגיאופוליטיקה וכל מה שקרה, כן, וההשפעה של זה על הכלכלה ועל המצב החברתי, הנפשי, המערכת עצבים וכדומה, זה בעצם איזשהו תיק שהוא מאוד מאוד עצום שמוסיף עכשיו כמו ממש משקל התמודדותי. משקולת קשה, כן. משקולת מאוד מאוד קשה, שאני אומר לעצמי כגבר, וואו, זה כל כך ענק ועצום, איך אני באמת מרפא לתוך, כן, לא רק בוחר איזה זווית מקצועית ושאלה יהיו הצרות שלי, אלא כזה איך אני בוחר באמת איפה אני חי. אמרת משהו נכון לגבי חברים, כל העניין החברתי, ובאמת זה... שמע, באמת, החיים, אתה יודע, אני כזה לפעמים אומר לעצמי, גם לפני 200 שנה זה היה כל כך מאתגר. האם זה היה כזה מאתגר? זה מעניין, הזכרת קודם את ה-46 והאנרגיה וכן, אין ספק, אני לא אוהב את המילה הזו, אני אגיד, אנחנו מתבלים לטובה, זה בסדר, אני צעיר ממך, אני רק בן 60 וחצי, ורק בשנה האחרונה התחלתי, אני חושב, לייצר אנרגיה לעצמי דרך פעילות ספורטיבית, דרך פעילות מחשבתית, fake it till you make it, או whatever, אבל באמת עבודה חיובית. ואני רואה את התוצאות, אני רואה את התוצאות מהרבה מאוד היבטים, הן בגלל שיפור הזוגיות לאחרונה, קשר, אבל אני מאוד מתחבר למה שאמרת קודם, לגבי יחסים, דיברת על טיפול, זוגות שעברו אצלך טיפול, ואז בעצם הם קיבלו עוד כלים לתקשר, אם זה לתקשר עם ההורים, אם זה לתקשר עם הילדים, אם זה לתקשר עם אחרים, ואני רוצה לחבר את זה בינינו, מאחר ואנחנו מכירים, ואנחנו ב5.5 דקות האחרונות, אני רוצה לחבר את זה קצת לעולם של שיבה ועמותת דרך גבר, ואולי קצת לשמוע ממך מה זה עשה לך. אתה הרבה יותר ותיק ממני לדעתי בשיבה, אני מ-2018-19. איך הגעת לשיבה? מה מבחינתך מהווה המעגל הזה, המטריה הזו של חברים, אנשים, המפגשים? כן, אז אחלה שאלה. אני בשיבה מ-2007, זאת הייתה הפעם הראשונה שהגעתי, היינו אז 30 גברים ולא 300-400 כמו היום בפסטיבל הקיץ, הכוונה. וכן, אז תשמע, זה אחד הדברים שהכי תרמו לי כגבר ל-well-being ולצמיחה והתפתחות, המרחב הגברי הזה של להיות רק עם גברים, בעיקר אני לוקח משם המון מודלינג, אני ממש מרגיש
יש המון, כן, אנחנו יכולים לדבר על זה שעות, לא רק 5 דקות, אבל אחד הדברים שתמיד תמיד הכי נוגעים בי בשיבה זה החוויה השבטית הבבונית הזאת, שאני בכוונה קורא לה בבונית, כי יש בה איזה משהו כזה של מודלינג. אני ממש זוכר את זה שבמיוחד בשיבאים הראשונים, גם היום, אבל זה שאני בעצם פשוט מתבונן בגבריות של כל אחד, איך שהיא באה לידי ביטוי, נגיד סתם, בבריכה יש איזו שיחה, כולם במעגל, מדברים על האישה, על הילדים, על העבודה, על whatever, ואני רק, אתה יודע, אני רק מתבונן בעוצמה הזאת של איך שכל אחד מתמודד ומביא את החוכמה שלו, ומביא את הפגיעות שלו, ומביא את המנהיגות שלו, את הכריזמה שלו, את ההומור שלו וכדומה. ובעצם אני ממש מרגיש שרק פשוט מלהתבונן אני סופג. אתה כבר סופג, אתה מקבל מזה, יפה, כן. אני סופג, גם אם אני לא אומר מילה, גם אם אני לא שואל שאלה, גם אני ממש, אז אני מרגיש שכל ה-20 שנה האלה בשיבה, כן, מאוד מאוד, מה שכאן נתנו לי משאבים ודלק ותוספת, כזה כמו אפליקציות שהתקנתי מאחיי הגברים, ושעד היום מדי פעם, אתה יודע, יש כל מיני משפטים, או אפילו תנועות של שפת גוף זה יכול להיות, משהו כזה של, נקרא embodiment, כן, שאנחנו בעצם embodying, כן, סופגים לתוך גוף. וואו, זה יפה, אתה מבלבל את זה, כן, כן. מטמיעים בעצם את המהויות האלה של גבריות שהיא יציבה, כאילו האיכויות שהיינו רוצים, שעוזרות לנו בחיים, כן? כמו יציבות, עקביות, החלטיות, מנהיגות, כריזמה, נחישות, וככה, כן, ואני אפילו ממש, זה עכשיו מרגש אותי שאני, ככה חולפות לי כל מיני דמויות של אחים גברים שפגשתי בשיבה, ונהיו גם חברים מאוד קרובים בגלל מה שעברנו ביחד, בין אם זה רק וויקנד אחד שעברנו איזה סדנה או כמה שיחות עומק של לב, ופתאום זה עשה לנו בונדינג, כמו שהיא איתך, אתה יודע, אני יכול לפגוש אותך אחרי כמה שנים שלא התראינו, זה כאילו חוזרים לאותה נקודה, נכון? ואפילו זוכרים, זה מטורף, נכון. זוכרים את המפגש האחרון לפני כמה שנים, ועל מה דיברנו, או באיזה סדנה היינו, וכזה פתאום מרגישים קרבה ואינטימיות, זה מדהים. אני חייב להגיד לך שבפעילות האחרונה שנפגשנו, שזה היה באמת שיבה קצר, סוף שבוע, אני חושב שאחד הדברים שהכי הרשימו אותי בתור אחד שבעיניי התחיל התפתחות עצמית יחסית מאוחר, היום בן 60, 2018, 52, פחות חשוב, אבל היינו בבריכה שם, וראיתי חבר'ה בשנות ה-20, חלקם היו מתנדבים בחווה, וראיתי והרגשתי ושמעתי תובנות בשנות ה-20 של חבר'ה שכבר בהתפתחות. הנושאים היו רבים ומגוונים, וזה היה enlightening כזה, אמרתי, איזה יופי, יש עוד סיכוי. זה היה מרשים לראות את זה, בעיניי, לראות חבר'ה צעירים מאוד, כן. כן, אז המסר שלנו הוא בואו לשיבה, בואו להתכנסות המהממת והמופלאה הזאת, שאנחנו כל כך קרובה לליבנו, באמת כי כל כך קיבלנו ממנה, ועד היום אנחנו שותים מהבאר הזאת ונהנים מכל כנס, כן, עכשיו היה לנו גדרינג 70 איש שהתראינו, והיה פשוט מרומם ביומיים, כל כך פותח לב עוצמתי. מקבלים כל כך הרבה שמה, ובאמת זה game changer. מה אתה מאחל לעצמך, עכשיו אנחנו 46, בעשור הקרוב עד ה-56? שהאוטוביוגרפיות שלי יהיו באוויר להנאת הקוראים. אוקיי. שאני אקנה לי בית משלי, רצוי בתאילנד קודם כל. ישראל זה גם פחות ריאלי. פחות ריאלי כלכלית וגם פחות מדליק אותי איזה 4 חדרים כאלה באיזה בניין לעומת איזה לגמרי מתחבר, אוקיי. והדבר השלישי? באי-טרופי. ודבר שלישי זה חבורה מגובשת, קבועה, פחות פיזור, יש לי פיזור בכל החברים ומשהו יותר אסוף, מגובש, קליקה כזאת קבועה. כן, ללכת ביחד דרך. אני מאחל לך שזה יצליח, אני מאוד מתחבר לנקודה השלישית. אנחנו התפוגגנו? תודה. תודה רבה, אלי.